בואו נפתור פרק מילולי נוסף, הפעם את סתיו 2019, המילולי הראשון. ענן גשם, ממטרה. אז בעצם ממטרה וענן גשם משמשים לאותו דבר, רק שזה טבעי וזה מלאכותי. אוזן ורמקו לא כל כך, שיער ופאה באמת משמשים לאותו דבר, זה מלאכותי וזה לא, אבל באנלוגיה בכל מקרה בודקים את הכל. כף יד וכפפיים לא אותו דבר, גם לא רגל ודבשה, ולכן שיער פאה. נבוב זה משהו שאין בו תוכן. נבוב זה חלול, ריק, זול זה משהו שאין לו מחיר, חף מפשע זה משהו שאין לו אשמה, שובה לב זה לא משהו שאין לו סלידה, ומרווה זה לא משהו שאין לו צמאון, ולכן זה שתיים. הקיץ זה בעצם התחיל להיות ער, או הפך להיות ער, נעלב הפך להיות בוכה, המרי זה הפך להיות טס כן, הפשיר ומתעדל לא, נטף וזב גם לא, אז גם שלוש זה שתיים. צחנה זה ריח רע, צחיחות זה יובש רע, כניעה זה הפסד רע, טעות זה שיבוש רע, גזרה זה תקנה רעה. כן. אשפה זה הנרתיק הזה ששמים בו חצים, מי שלא מכיר, זה לא רק זבל, כזה דבר, יורים. אז יורים משהו שמאחסנים אותו באשפה. לובשים משהו שמאחסנים אותו בקולב, זה נכון. לא תוכנים משהו שמאחסנים, מגל זה לא מקום שמאחסנים בו משהו, מאחסנים מחסן זה לא מאחסנים משהו שמאחסנים במחסן. סועדים משהו שמפל לא, אז זה 5, זה 1, 6. כיזב ושקר. כיזב זה אמר שקר. הכביר מילים זה דיבר הרבה, אבל זה לא אמר דיבור. המתיק סוד זה לא אמר לחש, לחש. הלין זה אמר קובלנה, הלין זה התלונן וקובלנה זה תלונה. אז הלין זה בהחלט אמר קובלנה, צידד זה לא אמר עמדה, אלא זה היה לטובת מישהו. בואו נראה את שבע, אכילת עשב אינה עניין של מה בכך. ערכו התזונתי מועט, וכדי להפיק ממנו אנרגיה מספקת, בעלי חיים צריכים לאכול ממנו כמויות גדולות מאוד. ובכך יש משום סכנה, הם נאלצים לראות זמן רב בשדה הפתוח שבו הם גלויים לעיניהם של הטורפים. אז מה יכול בעצם להשלים פה את החלק הזה? כדי להימנע מכך, פיתחו אוכלי עשב רבים גם את היכולת להקל מזונות אחרים. אשר כמה תזונתי רב? לא. הדבר מחייב את אוכלי עשב להקדיש לאכילה חלק ניכר מזמנם. וכך יש משום סכנה, הם מנסים לראות זמן רב בשדה הפתוח. ולכן זו התשובה. בואו נראה את שמונה. כל המבקש ללמוד על המשחק בריסלי מתוך ספרים, יבחח במהרה שמהלך הפתיחה הוא מהלך הסיום. אז אני כמובן אתחיל עם תשובה חיובית יותר, נגיד שתיים היא הכי חיובית כאן. אז ניתנים להצגה שיטתית וממצה, ואילו המגוון האינסופי של המהלכים האפשריים שבין הפתיחה לסיום מאפשר הצגה כזאת. לא. אז כבר לגמרי מתאים לי שלוש. בגלל שאני כבר זוכר את החלקים בין המשפט, אני זוכר שעוד פעם, אלה ניתנים להצגה שיטתית וממצה, ואחרים לא. אם יש ואילו, אז אני צריך איזשהו קישור של ניגוד, ולכן אינו מאפשר, וזה כבר מתאים לי. גם פה אני אתחיל במשהו חיובי, ואני רואה שכל אין כאן עניין של חיובי שלילי, אז אני פשוט אתחיל בראשון. בחגיגות המסורתיות הנערכות בחבל ארץ זה, השתתפו השנה רבים מתושבי המקום וכמה תיירים שאתרה מזלם, אתרה מזלם זה היה, היה להם מזל רע, שאתרה מזלם, והזדמנו לשם באותה שעה קסומה. אז למה אתרה מזלם, אם זה שעה קסומה? לא מתאים. ברעידת אדמה, האדמה בחבל ארץ זה נפגעו רבים מתושבי המקום וכמה תיירים שאתרה מזלם, ונקלעו לשם באותה שעה של קורת רוח. אז למה קורת רוח? קורת רוח זה רוגע. בקרנבל הססגוני שנערך בחבל ארץ זה, יצאו במחולות רבים מתושבי המקום, וכמה תיירים שאתרה מזלם. גם לא. בקרנבל הססגוני, למה היה להם מזל רע? אני רוצה משהו שלילי, הייתי כבר יכול לדלג על זה. בשיטפונות, כמובן, אם שלוש תשובות לא יסתדרו, אני כמובן אסיים את הארבע. אם אתם מסיימים פרק לפני הזמן, אתם יכולים לבדוק את זה. אבל אם לא, עדיף לכם לדלג. פה זו התשובה הנכונה. בואו נמשיך. בתוך כל שמש יש איזון בין הלחץ העצום שמקורו בחום הגבוה שבליבתה, לחץ השואף לפוצץ את השמש, ובין כוח הכבידה שפועל לחבץ את השמש פנימה. כאשר האנרגיה שבליבה עוזלת, הטמפרטורה של השמש יורדת והאיזון מופר. כוח הכבידה מחבץ בהדרגה את השמש, ואם אין התהליך נעצר, השמש מתכווצת עד שנהיית חור שחור.
איזה מן התיאורים הבאים מתאר את תהליך היווצרותו של חור שחור באופן הטוב ביותר. אז כאן יש תהליך, בהחלט צריך לשים לב מהם השלבים. אני רוצה במידה מסוימת להבין את זה בעצמי לפני שאני הולך לתשובות. זה מה שאני רוצה. אז אם רוצים תהליך היווצרות של חור שחור, אז מתי זה קורה? באמת, אם האנרגיה שבליבה עוזלת. נכון, זה הדבר הראשון שקורה. האנרגיה עוזלת, אז אני אחפש. האם יש פה הטמפרטורה של השמש יורדת, האנרגיה בליבה? הנה, זה מסתדר לי, אז אני אמשיך לבדוק מכאן. אחרי זה אני אומר, הטמפרטורה של השמש יורדת, ואז הטמפרטורה יורדת, הנה. ואז כוח הכבידה מחווץ את השמש בהדרגה. כן, זה בדיוק השלבים שתיארו, ולכן זו התשובה הנכונה. בעיתון נכתב, סטיבן ג'ונסון אינו מבקש לטעון שרעיון טוב נוצר מאוסף של פיסות קטנות שכל אחד תורם אחת מהן. משפט קשה להבנה. בהחלט ירצה לקרוא אותו עוד פעם ולהבין. הוא לא מבקש לטעון, כלומר הוא לא אומר את זה, בוא נראה מה הוא לא אומר. הוא לא אומר שרעיון טוב נוצר מאוסף של פיסות קטנות שכל אחד תורם אחת מהן. אז כל אחד תורם אחת מהן, מי זה כל אחד? Okay, אוסף של פיסות קטנות, שכל אחד, אולי כל רעיון, תורם אחת מהן. אחת מהפיסות האלה, והוא לא אומר את זה. זאת אומרת, הוא לא חושב שהרעיון נוצר מאוסף של פיסות קטנות. טענתו היא שכל פרט יוצר רעיונות טובים יותר, כאשר הוא מוקף ברשת של בני אדם, שיש להם פרספקטיבות שונות זו מזו. אז הוא אומר שרעיונות טובים נוצרים מזה שיש הרבה אנשים שאולי מפרים אחד השני עם תפיסות שונות. פרספקטיבות זה תפיסות. אוקיי? כלומר, הרשת של עצמה אינה חכמה, אבל ההשתייכות לה הופכת את חבריה לחכמים. אוקיי, כלומר, צריך להיות ביחד. לא, זה לא עושה כל אחד חכם, אבל ביחד זה בהחלט הופך את האנשים לחכמים. מה דעתו של סטיבן ג'ונסון? אז ריבוי בני האדם שיש להם פרספקטיבות שונות זו מזה הוא דבר רצוי, אף שלא תמיד הוא מניב את הרעיונות הטובים ביותר. הוא דווקא בעד ריבוי בני האדם. אוקיי, הוא אומר, צריך רשת והופך את החברים לחכמים יותר, אז גם נותן רעיונות טובים יותר. אבל הוא לא אומר שזה רצוי. נכון? לא רואה איפה הוא אומר פה שזה רצוי. אז המילה רצוי פה בעייתית לי, אני לא מסמן את זה. כאשר אדם מוקף בני אדם רבים, שהפרספקטיבות שלהם שונות זו מזו, רעיונותיו טובים יותר. כן, זה בדיוק מה שנאמר. נכון, הוא אומר, אם משתייכים לאיזה רשת כזאת, אז חברי החכמים יותר, רעיונות טובים יותר, ולכן זו התשובה. בתגובה לטענה שהושמעה ברדיו, אמר ראש העיר את שני הדברים האלה. אינני השם שהבניין החדש שנבנה בכניסה לעיר כה מכוער. ראש העיר מתנער מאחריות לגבי הכיעור אולי של הבניין. ההחלטה לבנות אותו הייתה מוצדקת, שכן בעיר יש מצוקת דיור. אוקיי, זאת אומרת, הוא היה בעד לבנות אותו, אבל זה יצא מכוער, אבל הוא לא לקח אחריות על זה שהוא מכוער. אז איזה מן הטענות הבאות היא מתאימה ביותר להיות הטענה שהושמעה ברדיו? מי שאומר שבעיר יש מצוקת דיור ובגללה ראש העיר בונה בניינים חדשים, טועה. לא רואה מה הקשר. אף שההחלטה לבנות את הבניין הייתה ראויה, כן, כי יש בעיה דיור, על ראש העיר להתנצל. לא. להתנצל, לא דיברו על זה. ראש העיר בונה לנו בניינים מכוערים, גם זה לא ממש אומרים. והם אינם פותרים את מצוקת הדיור, גם זה לא נאמר. ראש העיר שלנו בונה בניינים מכוערים ללא סיבה. גם זה לא הכי מתאים לי, סך הכל זה נראה שיש סיבה. ההחלטה לבנות אותו הייתה מוצדקת, שכן בעיר יש מצוקת דיור. העניין יש שהבניין החדש שאינם מכניסה לעיר, כה מכוער. זאת הטענה שהושמעה ברדיו. זה מה שראש העיר אמר בתגובה לטענה שהושמעה. לא הבנתי את השאלה טוב. כלומר, זה מה שראש העיר אמר בתגובה לאיזושהי טענה. אז בוא נאמר. מי שאומר שבעיר יש מצוקת דיור, ובגללה ראש העיר בונה בניינים חדשים, טועה לו. הוא רוצה גם להסביר למה הוא מכוער ולמה הוא בנה. ואיפה הוא מסביר את זה? בארבע. אם ראש העיר שלנו בונה בניינים מכוערים, אז הוא מסביר, זה מכוער אבל זה לא אשמתי. ללא סיבה הוא גם את זה מסביר, כי זה לא ללא סיבה, יש מצוקת דיור. נשימו לב מה קרה לי כאן, בהתחלה לא הבנתי את השאלה נכון, אבל אז התשובה לא הסתדרה לי בגלל זה. אז הלכתי, קראתי עוד פעם את השאלה, ואז נפל לי הסימון.
אז אם אתם לא מצליחים להבין מה התשובה, תקראו עוד פעם את השאלה, לפעמים זה מה שעוזר. בוא נראה את 13. במאמר העוסק בביקורת ספרות נכתב, לפני שנים הזהיר חוקר ספרות כי השימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירות ספרות מעורר בעיות חמורות ויש להימנע ממנו. כלומר, הוא מעדיף לא להשתמש במושגים פסיכולוגיים שעושים ביקורת על יצירות ספרותיות. בוא נראה למה. קשה להאמין שהאיש שכתב דברי טעם אלו אינו אלא קרגנייב, אדם שכלי זה נהפך בידיו ברבות השנים לאזמל כהם מרוב שימוש. זאת אומרת, מי שאמר את המשפט הזה, כנראה כן עשה את זה הרבה, נכון? כי הנה, השתמש, כלי זה, הכלי של להשתמש במושגים פסיכולוגיים ובביקורת יצירות ספרות, נהפך בידיו ברבות השנים לאזמל כהם מרוב שימוש, כלומר הוא עשה את זה הרבה. לו רק שעה, שעה זה הקשיב, החוקר לדברי הזרה של עצמו, שלו עצמו, ספק אם היה מוצא לנכון לפרסם את ספרו החדש. זאת אומרת, מישהו כאן אומר, הקרגנב הזה, כל כך הרבה פעמים משתמש במושגים פסיכולוגיים בביקורות שהוא כתב, ועכשיו הוא רושם שעדיף להימנע מזה, שזה מוזר. אז מה שואלים, איזה מטענות הבאות, איזה מטענות להלן, משתמעת מן הפסקה. אז בואו נראה. קרגנייב הוא מחלוצי גבר בעייתי, השימוש במושגים פסיכולוגיים לא אמרו את זה. עד שפרסם קרגנייב את ספרו החדש הוא נמנע מלבקר יצירות, לא, בדיוק להפך. ההתנגדות של קרגנייב לשימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירות ספרות הנחתה אותו גם בספרו החדש. לא, זה מה שהוא אומר, זה לא מנחה אותו בספרו החדש. אז זה כנראה ארבע, בוא נראה, בספרו החדש קרגנייב עושה שימוש במושגים פסיכולוגיים בביקורת יצירות ספרות, כן? כן, זה בדיוק מה שאומרים, שהוא משתמש במושגים פסיכולוגיים למרות שהוא יוצא כנגד זה. בעירו של אלכסנדר שני פנסיונים לחיות, ובכל אחד מהם מתאכסנים כלבים וחתולים. אלכסנדר רוצה להשאיר את החתולה שלו באחד מהם לרגל נסיעה לחול. לאלכסנדר נודע כי מפי חבריו שבפנסיון כלב הוטל, הצוות מקפיד להעניק יחס שווה לחתולים ולכלבים, ואילו בפנסיון שרתול מעניקים לחתולים יחס טוב לכלבים. על בסיס מידע זה הסיק אלכסנדר שייטב לחתולתו אם ישקם אותה בשרתול. למה? כי מעניקים שם לחתולים יחס טוב יותר. ומסקנתו של אלכסנדר מבוססת על הנחה שגויה. מהי הנחה זו? זאת אומרת, הוא, על מה הוא, על מה הוא, הוא חושב שבגלל שבשרתול מעניקים לחתולים יחס יותר טוב מכלבים, אז עדיף ללכת שם, ללכת לשם. הוא כנראה מניח שאולי לכלבים נותנים את אותו יחס בשני המקומות, ואז בשרתול לחתולים יותר טוב, אז עדיף לו בעצם שם. לא יודע, זה אפשרות. בוא נראה אם זה מקיא, אם זה מופיע. פנסיון המעניק לחתולים יחס טוב מלכלבים אינו מוסרי. לא, לא קשור. מקום המעניק לקבוצה כלשהי יחס טוב מלקבוצה אחרת, יעניק לה יחס טוב יותר ממקום המעניק יחס שוויוני. כן? הוא מניח שאם בשרתול הזה שמעניקים לחתולים יחס טוב יותר, בגלל שמעניקים להם, נותנים להם לחתולים יותר טוב מכלבים, אז זה גם יהיה יותר טוב ממה שעודנים בכלב הוטל, ששם היחס שוויוני. כן? לגמרי, זאת התשובה. לפי הרברט מרקוזה, תנאי החיים של האדם בחברה המודרנית אינם מאפשרים לו לפתח אנטגוניזם של ממש כלפיה, או למתוח עליה ביקורת אפקטיבית. כלומר, מי שחי בחברה מודרנית לא יכול להיות נגדה. או למתוח עליה ביקורת אפקטיבית. למה? ראשית הוא שמח בחלקו, שכן החברה דואגת לסיפוק צרכיו. זה כבר נשמע לי מוזר, כל מי שחי בחברה מודרנית, החברה דואגת לסיפוק צרכיו, ואין הוא מרגיש צורך לצאת נגדה. שנית, האווירה, כאילו יש אנשים עניים שחיים בחברה מודרנית. שנית, וככה אני, ככה אתם גם צריכים לעשות, להריץ כל המחשבות שלכם בשביל להבין טוב יותר את הקטע. שנית, האווירה הסובלנית השוררת בה מעקרת כל ביקורת. האווירה הסובלנית השוררת, וכמה האווירה הסובלנית יש בחברה המודרנית שלנו, זה גם נשמע לי מוזר, מעקרת כל ביקורת, שכן החברה המודרנית מקבלת בזרועות פתוחות כמעט כל אלמנט שוללני. זה נכון, חברה מודרנית ליברלית מקבלת כל אחד, חופש הביטוי וזה, וכך היא נוטלת את עוקצו. לא, אנחנו עדיין מרגישים את עוקצם של אנשים. נגיד, אני לא מסכים עם מה שהוא אומר. לא שזה העניין, אבל ככה זה עוזר לי להבין מה הוא אמר.
איזה מין המשפטים הבאים מסכם באופן הטוב ביותר את טענתו של מרקוזה? לאדם החי בחברה מודרנית קשה להתנגד לה, הן משום שכל צרכיו מסופקים, כן, ובכך נחלש יצר המרדנות, כן, כי לא מפתח אנטגוניזם ולא מותח עליה ביקורת והוא שמח בחלקו, והן משום שהפתיחות שלה מנטרלת את הביקורת המופנית כלפיה, כן, זה בדיוק מה שנאמר, זו התשובה. במאמר נכתב, גרינברג רואה בעובדה שהביקורות הדוקרניות שלה, מרגיזות אנשים רבים, הוכחה שיש להן על מה להתבסס. זאת אומרת, היא חושבת שזה שהיא נותנת ביקורת קשה מרגיזה אנשים, יש דברים במה שהיא אומרת, יש דברים בגו. זאת אומרת, היא לא סתם אומרת דברים, היא אומרת דברים אמיתיים לדעתה, אבל עליה להבין, שלא רק, נגיד, אם אני ממשיך את זה בעצמי, שלא רק דברים מרגיזים, או שלא רק דברים נכונים יכולים להרגיז, גם דברים לא נכונים יכולים להרגיז. אז כאילו אני רוצה להשיש שעליה להבין שגם דברים לא נכונים יכולים להרגיז, משהו בסגנון הזה. זה מה שאני אחפש. בוא נראה אם אני אמצא את זה. מי שמתרגז מדקירה של קוץ, אינו כועס על הקוץ, אלא על עצמו. לא קשור. מי שנדקר שוב ושוב מקוצים, גם שוב ושוב לא קשור כאן בכלל. טבעי להתרגז אם נדקרת מקוץ, וייחוד אם לא הלכת יחף. מי שהולך יחף בשדה קוצים, אלו להתרגז אם ידקר. הוא רוצה להגיד שגם דברים לא אמיתיים יכולים להרגיז. אז איפה זה, אוקיי, אני אשכח מזה כי זה לא עזר לי. אז מי שמתרכז מדקירה של קוס, אינו כועס על הקוץ, אלא על עצמו, לא, זה לא קשור. שוב ושוב לא מסתדר לי. טבעי להתרכז אם נדקרת מקוץ. האם היא אומרת את זה? כן, זה מה שיגיד הבן אדם, שזה הגיוני להידקר מקוץ, גם אם אתה לא אשם, במיוחד אם לא הלכת יחף. כלומר, גם אם אתה לא אשם, אתה תתרגז מלהידקר בקוץ. כן, זו התשובה. בחוג לבלשנות, בלשנות זה חקר השפות, כל התלמידים יכולים ללמוד שפות כרצונם, אבל כל מי שלומד צרפתית, אז זה אני כבר מסדר לי, צרפתית לומד לטינית. וכל מי שלא לומד לטינית, לומד יוונית. שימו לב שאני מכיר את חוקי הלוגיקה, ואני יודע שנגיד משפט כזה אני יכול להפוך ללא לטינית, לא צרפתית. זאת אומרת שמי שלא לומד לטינית הוא לא לומד צרפתית והוא לומד יוונית. אז בוא נראה אם זה מופיע. אני מחפש לא לומד לטינית, יש לי כל מי שלומד יוונית, לומד צרפתית, לומד, לא. אז בוא נראה. לומד לטינית, מה אני יודע על מישהו שלומד לטינית? אני לא יודע עליו כלום, נכון? מי שאינו לומד לטינית חייב ללמוד יוונית. אם כל מי שלומד לטינית ילמד יוונית, זה אם, בוא נראה, אם כל מי שלומד לטינית ילמד יוונית, כל התלמידים בחוג ילמדו יוונית, כן? אם כל מי שלטינית גם ילמד יוונית, וכל מי שלא לומד לטינית ילמד יוונית, אז כולם ילמדו יוונית, כן? זה נכון. אז כאן אני כמובן הולך לשאלות קודם. כותרת אני מדלג. לפי דברי דוקטור קרמון, מדוע בית הספר בימינו אינו עונה עוד על צורכי החברה? פסקה שנייה. אז אני כמובן אתחיל מהפסקה הראשונה, ויקרא עד שאני אראה למה בית הספר בימינו אינו עונה עוד על צורכי החברה. אופה. נתחיל לקרוא מכאן. בתי הספר המודרניים התפתחו באירופה של סוף המאה ה-19 ונועדו לענות על צרכים שעלו משלושה תהליכים חשובים שהתרחשו אז. עליית מדינת הלאום, התיעוש והתפתחות הבירוקרטיה. מדינות הלאום שאפו להקנות לאזרחים תחושת זהות לאומית, משימה מורכבת לנוכח העובדה, שלא תמיד השתייכו האזרחים לאותם זרם דתי, לעתים אף לא דיברו באותה שפה. עכשיו התיעוש, בתי החרושת נזקקו לבד מפועלי ייצור, לקבוצה משכילה, שתוכל למלא תפקידי ניהול, תפקידים שלא היו קיימים בתי המלאכה של העידן הקדם תעשייתי. ובסוף, כאילו הייתי מדגיש כאן אפילו,
גם כאילו גם נזקקו לקבוצה משכילה, גם שהם לא היו עם אותו, עם אותה תחושת זהות לאומית, וגם פיקוח על הכלכלה הנעשית מורכבת יותר במדינות שאוכלוסייה מטרוגנית בשטחה נרחב חייב להכשיר שכבת פקידות משכילה. גם הצורך לפקח על כלכלה מורכבת יותר. דוקטור אמנון קרמון, מומחה בתחום החינוך, טוען שבית הספר אינו עונה עוד על צורכי החברה. המבנה הארגוני בשיטות החינוך של בית הספר בימינו עודם מותאמים לעידן המהפכה התעשייתית, אף שחלפו מאז יותר מ-100 שנים, בינתיים חלה מהפכה נוספת, מהפכת המידע. מהפכה שבעקבותיה חדלו רוב הכלכלות הגדולות בעולם להתבסס על ייצור תוצרת תעשייתית וחקלאית ועל שינועה, והחלו להתבסס על ייצור ידע ועל הפצתו. לדברי קרמון, הפער בין החברה לבית הספר ניכר בכמה היבטים. אז אם אני עונה על השאלה הזאת, מדוע בית הספר בימינו אינו עונה עוד על צורכי החברה, משום שהוא אינו עונה עוד על הצרכים שנוצרו בעקבות המהפכה התעשייתית? לא. משום שהוא לא התאים את עצמו לשינויים שחלו בעקבות מהפכת המידע. כן. על פי הפסקה השלישית, באילו היבטים התלמידים כיום נבדלים מתלמידי המאה ה-19. תראו, נגיד אם לא היה לי זמן, אם נתקעתי, אני אנסה לענות על זה כבר בלי. כבר די ברור לי איזה הבדלים יש בין תלמידים של היום לתלמידי המאה ה-19. אוקיי, בואו ננסה. מגוון מקורות המידע העובדים לרשותם, בהחלט. הפורמט של הטקסטים שהם קוראים, בהחלט. והחשיבה שהם נוטים לפתח, לגמרי. אוקיי, אני כמובן אלך לקרוא, אבל אם לא היה לי זמן, הייתי מאמר על זה. בואו נאמר גם על האחרים, ואז נבדוק. איזה מהטענות הבאות עולה מהפסקה הרביעית? טוב, זה יהיה לי קשה בלי לקרוא, אז אני הולך לפסקה הרביעית, שהיא זו. שנית, בואו נראה אגב מה זה הראשית שנית האלה, בשביל ככה להבין. ראשית, זה כנראה הפער בין החברה לבית הספר ניכר בכמה היבטים, אז זה פער אחד. והנה פער שני. שנית, חלו תמורות בדרישות מבית הספר. תפקידו המקורי, לפחות בכיתות המתקדמות, היה להכין אליטה מצומצמת והמוגנת לשירות במערכי הניהול של בתי החרושת ובפקידות הציבורית של עידן המהפכה התעשייתית. ואולם, בעידן מהפכת המידע דרושה לכלכלה ולממשל שכבה משכילה רחבה שכישוריה המגוונים. טענה ברוח זו טוען גם פרופסור קן רובינסון, מומחה בריטי לחינוך. לדבריו, מבנה בית הספר בשנה לתפיסה שהתקבעה במהפכה התעשייתית. החלוקה לכיתות לפי קבוצות גיל, זה מהפכני, כמו גם תוכניות הלימודים, תוכניות הלימודים מבוססת על גישה רואה בחינוך תהליך דמוי פס ייצור, שבסוף כל אחד משלביו על כל המוצרים להיות זהים זה לזה. כל התלמידים בשכבת גיל מסוימת צריכים לסיים לשנת הלימודים עם אותו הידע בדיוק, זה באמת מגוחה כשחושבים על זה. גם החלוקה הנוקשה למקצועות אינה מותאמת לעולם מורכב המצריך חשיבה בין תחומית. סבבה. אז בואו נראה את השאלה. רובינסון סבור שאין הכרח שתלמידים בני אותו גיל ירכשו את אותו הידע בדיוק. כן, זה לגמרי נאמר שם. השגתה של אחת המטרות באה על חשבון האחרת. על אילו מטרות מדובר? בואו נראה אם אני יכול בלי לקרוא. עיצוב אופיים של בתי הספר והכנת תלמידיהם להשתלבות בכלכלה העולמית. חינוך להזדהות עם מדינת הלאום והקניית כישורים המותאמים לכלכלה העולמית. זה נשמע לי דברים מנוגדים. מצד אחד להזדהות עם מדינת לאום, מצד אחד להיות גלובלי ולהיות מותאם לכלכלה העולמית. הייתי מסמן את זה. ואיזה מהגורמים שלהלן אינו מופיע בקטע כמכשול העלול לעמוד בפני הקניית זהות לאומית? טוב, זה אני חייב לקרוא. איפה מדברים איתי על מכשולים העומדים לפני הקניית? הנה בפסקה האחרונה. שלישית, טוען קרמון, בתי הספר עוצבו בעידן שאחת התכליות החברתיות החשובות בו הייתה הקניית הזדהות עם מדינת הלאום הצעירה. לעומת זאת, החברה המודרנית שואבת שלבוגרי בתי הספר יהיו כלים להשתלב בכלכלה העולמית שבה לזהותם הלאומית חשיבות פחותה. לא זו בלבד שבדרך כלל הקצאת משאבים לשם השגתה של אחת המטרות באה על חשבון האחרת, אלא שכל אחד מהם גם משקף את תפיסה אחרת של תפקיד בערכת החינוך. אם כן מסכן קרמון, התאמת בית הספר לצורכי החברה כיום ידרוש לא רק שינויים נרחבים במבנה, אלא גם חשיבה מעמיקה באשר לתפקיד מערכת החינוך. אז אינו מופיע בקטע כמכשול העלול לעמוד בפני הקניית זהות לאומית. ריבוי זרמים דתיים זה נאמר בהתחלה, זה אכזרי מצידם, אבל קראנו לזה בהתחלה. לאותו זרם דתי, דיברו על זה בהתחלה.
ריבוי שפות גם יש את זה שם, המבנה הארגוני המיושן, הפניית משאבים להקניית הכישורים הדרושים להצלחה בכלכלה העולמית, זה גם הופיע כמכשול, כי אחד בא על חשבון השני, לפי מה שקראנו כאן, אז זה שלוש, המבנה הארגוני המיושן זה לא מכשול. סבבה, אז אני אבדוק את זה כבר בעצמי, ושימו לב שכשאתם פותרים פרק, אם אין לכם זמן, אם חשתי כאן, איך אני יכול לנסות להתמודד עם שאלות, גם אם לא קראתי הכל, על סמך ההיגיון הפשוט, סך הכל, אלה דברים, אלה טקסטים אמיתיים, ולפעמים על סמך ההיגיון הפשוט אפשר להתמודד, יכול להיות שטעיתי באחת השאלות, אני אבדוק את זה כמובן לפני שאני מפרסם בסרטון, אבל עדיין זה משהו שאפשר לעשות.